אור יהודה, מוצאי שבת קודש, ערב טוב, קהל קדוש, משפחת שמעיה. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. אז קודם כל, באמת השיעור הזה כולו מוקדש בראש ובראשונה לזיווג הגון ולברכה והצלחה, רפואה וחיים טובים ומאושרים של מזמינת הערב ותורמת הערב, תורמת של הארגון, זאת שכבר שנים רבות הארגון הזה קיים בזכות אנשים כמוה, רחלי בטוניאשווילי, שאת השיעור הזה רצתה לארגן מוצא שבת, בגלל המצב של העולם, בגלל המצב של הדור, בגלל מצב המתים ומצב החולים ומצב הפרנסה, מצב הרוחניות, המצב הגשמי, המצב הפיזי, המצב שאנשים בעצם נמצאים בו, היא ביקשה לעשות שיעור תורה שהוא בעצם הצלחה לארגון הזה, שמבחינתה הארגון הזה הוא הישועה והוא התקווה לכל אלה שנמצאים במקומות שנמצאים בהם היום. אז באמת להגיד לה תודה רבה מכאן, זה כמו הילדה שלי, שאת השיעור הזה גם מקדישה להיריון קל ולידה קלה של אחותה שרה בת יוכבת. וכמו כן השיעור הזה מוקדש לאחד מאוהבי הארגון שחלה בקורונה הארורה הזו, המהונדסת הזו, שכרגע נמצא מורדם ומונשם, דודו אייסביץ', שהוא באמת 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 אהוב ליבנו. אנחנו מוסרים מכאן לכל המשפחה שלו שבעזרת השם נתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות ורפואות, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה האמת רחלי זה כמו הילדה שלי, והיא הרבה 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 זמן ביקשה ממני לדבר על מישהו שהיא מאוד אוהבת, דמות שהיא מעריצה, דמות שמבחינתה אם אני אמצא לבעל כזה אז הוא בעצם זה שיכנס את המתחת לחופה. היא רוצה אחד כמו רבי עקיבא. היא אומרת, החלום שלי אל הנער הזה התפללתי, אל הבחור הזה אני מתפללת. רבי עקיבא לומד, ירא שמיים, איש אמת, גואל ישראל. אז את השיעור הזה אני לא אתן פה על רבי עקיבא שהכנתי, ככה שקלתי, כמו שראיתם הרבה עם השיעורים שדפדפתי, את השיעור הזה אני אתן דווקא שהיא תהיה בו נוכחת. אבל הכנתי עוד שיעור שרציתי לדרוש אותו מחר בבית שען, ואני אדרוש אותו כרגע כאן. זה שיעור באמת על המצב שלנו, לאיזה מצב הגענו, איך הגענו, וגם איך יוצאים מזה. זה שיעור שאומנם זה, אני אשמיע אותו מהגרון שלי, נוציא אותו מהפה שלי, מה לפי תהילתך כל היום, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, אבל זה שיעור שבעצם יסדתי אותו מכל התורה הקדושה שלנו, אפילו מפרשת השבוע שעברנו אותה, יתרו. אני רוצה להגיד לכם משהו בכאב מצד אחד ובשמחה מצד שני, שגם אני בן אדם, גם אני מאמין שטעיתי, אני עדיין טועה, אני מאמין שאני גם אתה בעתיד, אבל לפחות אני יודע על מה צריך לבקש סליחה, ממה צריך יותר להיזהר וכדאי וחייב, ואת מה ננסה מהיום לא לעשות, וגם אם נעשה, פשוט נצטער ונבקש סליחה שכבר עשינו, כולנו נעשה, כי כולנו בגדר אנשים טועים, אנחנו לא מלאכים. אבל דווקא כאן בשיעור הזה היום אני באמת רוצה לדבר על משהו שהוא מכלול של הרבה הרבה נושאים. גם פרשת השבוע, גם מצב העולם וגם הזמן שאנחנו נמצאים בו רגע לפני פורים. החג הבא, ליאור האהוב שלי, זה פורים. החג הבא זה פורים עלינו לטובה. וזה בעצם פורים שני כבר בתוך הקורונה. זה פורים קודם, אנחנו היינו בתחילתה של הקורונה, הרבה הרבה נדבקים מאותה תקופה, ואז בעצם התעוררה השאלה למה לא התעוררנו רגע לפני, אבל אנחנו כבר עכשיו בפורים השני, שכבר יודעים שיש קורונה בעולם, יודעים שיש פה איזה מחלה מטורפת, משהו שהוא קיים, אי אפשר להגיד שלא, מקרובים שלנו שאנחנו מכירים חלו. אני עברתי את זה, אני הייתי שבועיים בבית, במיטה, לא מסוגל לזוז עם חום גבוה.
ממש בשבועיים של סוכות, כשהחלטתי להיות כמו כל שנה בבית עם הילדים. הפעם הייתי בבית, קצת רחוק מהם, אבל שוכב במיטה עם חום גבוה שלא יורד. אפילו להיבדק לא הלכתי. טעם וריח לא היה לי. כאבי ראש, כאבי גוף, כל הגוף כאב לי. הייתי שבועיים שלמים עם חום 39.3 שיורד ושוב עולה, יורד ושוב עולה. אתה כבר מרגיש שאתה לא יכול לשרוד את זה, זה קשה לעבור את זה. הדבר היחיד שלא היה לשמחתי זה קוצר נשימה או קשיים בנשימה, שזה הדבר היחיד שניצלתי ממנו. אז להיבדק לא הייתי מוכן כי האמנתי בכוח התורה. להיבדק לא רציתי כי האמנתי שכוח התורה והחסד היא הכוח שתרפא ותציל אותי מזה. ועל זה נשענתי. ועל זה עמדתי שבכל התקופה שאני לא יכול לצאת את השיעורים, תבינו, נהנתי את הלולב, יצאתי לסוכה עם דמעות, עם קושי ללכת. אבל אמרתי, אבא, אני לא מאבד אותך. אני לא מפספס את זה. לדבר לא יכולתי, לאכול לא יכולתי. בתקופה הזו, לשמחתי, כן, הדבר הכי שאני יכול להגיד לכם, רזיתי 8 קילו. אז הייתי פשוט במיטה, רותח, בוער. לא יודע מה זה שינה. אתה נרדם, אז יש לך סיוטים בלילה. יש לך סיוטים על כל מיני צורות, מספרים, דברים, אתה לא יודע איך יוצאים מזה. זה מקלחות, אתה רועד, אתה חם לך, קר לך, אתה לא... ואני אומר, ברוך השם, עברתי את זה. עברתי את זה עם תה טוב, עם דברים טובים, עם המלצות טובות, מהרבה אנשים שכן אוהבים אותי והמליצו לי מה לעשות. ועברתי את זה. יש אנשים שלא עוברים את זה. יש אנשים שלא שורדים את זה. יש אנשים שכמו שאמרתי, אולי אתם לא יודעים, אבל בשיעור השני שלי, אצל אחד האנשים היקרים במדינת ישראל ובעם ישראל, ואשתו, משפחת גוטווין, שהיינו אצלם בבני ברק, אנשים מאוד מאוד מיוחדים, אנשים באמת זוג לתפארת מדינת ישראל, עם מורה תורה, מנהלת ומורה בבית ספר, והוא אחד הבכירים בזקה במה שקשור לגופות, אנשים ממש מיוחדים. ואמרתי שהמשפט שאמרתי אותו מתוך הספרים, אמרתי שבסוף הדורות, רגע לפני ביאת משיח, יהיה נגע ארור, מגפה ארורה בעולם, שזה בעצם הגוג ומגוג, וזה יתחיל בתקופת הגג, הגגי, וזה יהיה בעצם הגג. למה זה נקרא גוג? יש פעמיים ג' מלשון גג, מגוג שוב פעמיים ג' מלשון גג, הגגי פעמיים ג' מלשון גג, שזה בעצם יהיה גג העולם. זה יהיה התקרה שכמו שאומרים פה כבר, מפה אין יותר לאן לעלות. זה יהיה כבר, זהו, רגע לפני. זה רגע לפני שכבר, איך אני אומר, שמה, גג שאני יכול זה 100, זאת אומרת, אתה לא יכול 101. או שמה, הגעת לי לגג של הסף, של הגג של ה... זאת אומרת, זה הסוף, הגג זה הסוף, הגוג הוא מגוג, הגגי, זה קשור לפורים, זה התקופה שלנו, זה התחיל ממש רגע לפני פורים. אנחנו עכשיו בפורים השני שזה כבר בתוכנו איתנו, לא עוזב אותנו, כנראה יותר מדי טוב אינדסו את הדבר הזה, שרק הוא מתפתח, לטובת מי שאינדס, ולרעת העולם כולו, שבעצם המטרה היא כמעט ברורה, שזה פשוט תוכנית שמתגשמת להם טוב מאוד למי שתכנן אותה. כאילו התחלנו עם, ממש כמו שאמרנו בשיעור השני. השיעור הראשון היה אצל חן גרינברג, שאמרנו טוב, מה יצא טוב מהקורונה. ובשיעור השני הבאנו כבר את מי אחראי לקורונה, ובאמת שזה קשור למה שכתוב בספרים הקדושים. כתוב שרגע לפני שיבוא גג, סף, הקץ של העולם, יהיה נגע ומגפה. נגע, גימל, ומגפה, עוד גימל, פעמיים גימל, נגע ומגפה, זה יהיה הגג. ואומר, הקדוש העודק, הקדוש אומר, שיהיה נגע, שיהיה לו נגע, ועוד נגע ועוד נגע, עד שיהיה נגע שאדם ינזק מהנגע, זאת אומרת, הוא ידבק,
ותוך שעה, שעתיים, שלוש, תקופה רגע קצרה, הוא ייפול. זה מה שאמרנו בדיוק לפני שנה. ולא משלי אמרתי, מהספרים הבאתי. והם לצערי, המוטציות האלה, כל הזן החדש של העוד קוצים שיש, והמדענים שאני שומע ומתעדכן מהם, אנחנו שומעים על זן חדש, בנצ'וק. רבי יוסף, אנחנו שומעים על זן חדש, שהזן הזה תוקף הרבה יותר מהר, אתה נדבק הרבה יותר מהר, ואתה יכול להיות עם המחלה ואתה לא יודע, ופתאום תוך שנייה אתה נופל, ותוך כמה דקות ושעות אתה לא מספיק ונגמר. אבא שלי, שלא האמין בזה, סיפר לנו השבוע, שיש לו חבר מהמכרים שלו, שאיך הרגיש פתאום לא טוב, כנראה נדבק לפני או לא משנה מתי, איך שהוא הרגיש לא טוב, הוא נפל והרגיש גמור, תוך שלוש שעות עד שהגיע לבית חולים, לא היה מקום בית חולים להכניס אותו, נפטר במקום, שלוש שעות בדיוק מהרגע שהוא נפל. זאת אומרת, אנחנו עדים פה למשהו שכנראה בפרוטוקולים שם אצלהם הם לא מודיעים עליו מהסיבות שכנראה הם יודעים גם למה. אנחנו עדים פה לאיזשהו משהו שאני בטבע שלי לעולם לא דיברתי על מה שאני לא מבין, או לעולם לא דיברתי על מה שאני לא יודע, אף פעם לא דיברתי עד שלא בדקתי 100 פעמים, אף פעם לא דיברתי עד שביקשתי מהרב שלי היתר ואישור לדבר, אף פעם לא עשיתי מהלך, אפילו אם הוא נשמע קצת קיצוני, למרות שאני כל כך אוהב שקוראים לי פנאטי, אני ממש נהנה מזה, זה ממש גורם לי להתרגשות עצומה, יש לי צמרמורות שאומרים לי שאני פנאט. אז אני אף פעם לא מרשה לעצמי להגיד איזה משהו נשמע קיצוני או פנאט, עד שאני לא מבקש מהרב שלי. זאת אומרת, גם פה, האנשים שאני התייעצתי איתם או שאלתי אותם, ואני לא רוצה להיכנס לכל העניין הזה. אני באמת לא רוצה, כי אני לא מבין גדול בזה, אבל מה שאני מבין ומה שאני יודע, זה פשוט נראה לא טוב. וזה לא נראה שזה הולך להיעלם. אז עכשיו זה בסדר, יפתחו את הסגר, כי יש בחירות, צריך ללכת לקלפי, נו מה, אין ברירה. אבל אחרי זה מה? אני לא יודע מה יהיה, כי אני לא נביא ולא בן נביא. אבל ממה שאני שומע, מבין, לוקט, יודע, ואומרים לי, רבותיי, או אלה שבאמת מבינים ברפואה, אתה יודע, ש... כואב לך משהו בראש, אז אתה הולך לרופא. אתה לא הולך לרב. ואם כואב לך משהו ביד, אז אתה הולך לרופא ואתה הולך לרב. ואם יש לך לחצים בחזה, אז אתה הולך לקרדיולוג, או שאתה הולך למה שקשור ללב, ולא הולך לרופא אוזן אף, אוזן גרון. זאת אומרת, גם פה צריך אנשים שמבינים ברפואה, ואלה שמבינים ברפואה, מדע וכל מה שקשור לווירוסים ואנטי-טטונוס, וכל האנטיוכוסים האלה, כל השמות של הקליפות. הם מדברים שהדבר הזה הוא לא נראה טוב. ועכשיו פתאום אומרים לך שזה יהיה איתנו 3 שנים ו-10 שנים. ויש פה בעצם מהלך שאנחנו לא יודעים מבחינה מדעית רפואית לאן עוד נגיע. אבל יש לנו תשובה בתורה. איך ניצלים מזה? ידוע שמגפה, אומרת התורה, זה בעקבות שעם ישראל לא עובד את הקדוש ברוך הוא. גם בסוכות, אנחנו יודעים על נגע מגפה שהיה בסוכות, בתקופת סוכות, שבעקבות שבסוכה לא ייחדנו את שם השם בעולם. לא ייחדנו ולא התאחדנו. הרי מה זה כל העניין של סוכות? מה זה עניין של חגים בישראל בכלל? אנחנו רגע אחרי חנוכה, שראינו אגודה אחת של אוהבי השם שהתאגדו אבא ובניו להילחם למען השם. ועל זה ניצלנו, ליאור. אנחנו רגע לפני חג הפורים, שאיך אמרו הסונים, יש עם אחד שהוא מפוזר, הוא לא מאוחד, הוא שונא אחד את השני, הוא תובע אחד את השני בבית משפט, הוא דורך אחד על השני, הוא רומס אחד את השני, הוא מפורד אחד מהשני, הוא מפוזר אחד מהשני, ככה אפשר עליו. ומה הבינו מרדכי ואסתר? בוא נאחד אותם. בוא נאחד אותם, בוא נתאחד להיות מאוחדים וככה נציל את כולנו. מה החג שבא אחרי פורים, חודש אחרי פסח? שכולם התאגדו והתאחדו סביב משה רבנו והאמינו בו בסוף שהוא זה שיושיע אותם, זה פרשה שלא מזמן קראנו אותה. ואז משה אוסף את כל העם, מקבץ אותם כלב אחד, באיש אחד, קראנו פרשה הזאת, ככה מביא הרבי מלובביץ', שהתאחדו וחנו כאיש אחד בלב אחד, ובזכות זה שהתאחדנו, אורי, קיבלנו תורה. ולאחר חג הפסח, יש לנו את מתן תורה, שעמדנו כאיש אחד וצעקנו נעשה ונשמע.
וככה בעצם כל חגי ישראל, כל חג שאתה יכול לשתות, ליהנות, לאכול, ליהנות ממנו, זה חג של אחדות. ברגע שיש פירוד, אין חג. ברגע שיש פיזור, אין חג. מפולגים, אין חג. אבל ברגע שמתאחדים ישי, יש חג. ברגע שרוצים אחד את השני ואחד עם השני, יש חג. מה כל כך המושג הזה יחד, יחדיו, ביחד? מה יש בה ביחד? אז באמת רבי נחמן ברסלב שואל שאלה רבי יוסי. אומר רבי נחמן דבר יפה. אומר, מתי מגלים את החברים? יש כמה דרגות. אם ניקח את הדרגות האלה ונפזר אותן, אז לפי הקודש, זה קדוש שאין כמוהו, זה קודש הקודשים, זה הקדוש שבקדושים, הגאון מווילנה. הוא אומר שמגלים מתי יש לך חבר, אתה מגלה בשעת הצרה שלך. שקשה לאדם ליאור, וקשה לו, ואתה יודע שקשה לו, ואתה הולך ואתה הופך את העולם בשבילו, ואתה דואג לסגור לו את הכל שלא יקשה לו, אתה מגלה שזה החבר הכי טוב שלך. זה אדם שלעולם לא יעזוב אותך. ככה אומר הגר"א, קדוש קודש הקודשים. יש דרגה שהיא יותר גבוהה, אומר רבנו בחיה בן פקודה. אומר, זה הדרגה שאתה מגלה שטוב לחבר שלך. ובטוב של החבר שלך אתה שמח בשבילו. כי בטבע האדם ליאור, שקשה למישהו, כולנו עוזרים לו. פתאום רואים עכשיו איזה תשדיר ביוטיוב שמישהו קשה, אתה לא מכיר אותו, אתה עוזר לו. אחד נותן 200, אחד 100, אחד 1,000, אחד 100,000, כל אחד מרחם. רואה ילדה בוכה, אמא בוכה, בת שלי מצב כזה. עם ישראל, עם רחמן, מרחם, נותן. זה מתי, אנחנו יודעים, זה מתי שקשה, אנחנו מתאחדים תמיד. חייל נהרג באיזה פיגוע, כולנו מתאחדים. עם ישראל הוא חזק בזה. אומר רבנו בחי, עם ישראל, הבחינה של חבר אמיתי, זה בחינה, כך אומר רבנו בחי, זה אם טוב לי, אתה שמח בשבילי. אני עכשיו בניתי בית, אתה מבסוט בשבילי. קניתי רכב חדש, אתה מקשה עליי מאיפה הבאתי? אתה קורא לי גנב? איזה יש לו מזל ולי לא? שנותן לגנבים, מה שאתה אומר, מגיע לו כפרה עליו. מגיע לו, מגיע לו. אם יש מגיע, זה לא. זה חבר אמיתי. אומר דוד המלך, יש גם דרגתית. חבר אני לכל אשר, יראוך. אומר דוד המלך, כן, יש שתי סוגי חברים, נכון. חבר בשעת צרה, ויש חבר יותר גדול בשעת שמחה. אבל יש מחנה משותף אחד, איך אני בוחר חבר? אם הוא ירא שמיים. אם יש לו יראת שמיים. אם הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא גם מפחד ממני. ועל זה בא הקודש קודשים מקומרנה. האדמו"ר מקומרנה. והאדמו"ר מקומרנה אומר דבר יפה. הוא אומר, טוב, אז איך בוחרים חברים? מביא את זה באריכות הרב הקדוש מקומרנה. הוא אומר, חבר נבחן בנאמנותו. בכמה הוא נאמן לך. בכמה הוא רוצה את טובתך. זה שהוא מרחם עליך, זה טוב. זה שהוא שמח בשבילך, זה טוב. זה שגם יש לו יראת שמיים, זה מצוין. עכשיו אומר האדמו"ר מקומרנה, אתה רוצה לדעת מי זה יכול להיות חבר שלך? כמה הוא רוצה שיהיה לך טוב. הוא לא יכול שיהיה לך טוב. הוא לא יכול להגיע, הוא גר בלוס אנג'לס, אתה גר בישראל. הוא לא יכול להגיע לזה שלך. הוא לא יכול להגיע עכשיו לחנוכת בית שלך. ואם כואב לך, הוא בוכה עליך. ואם אתה בנית בית, הוא הכי שמח שבנית. והוא כזה ירא שמיים שהוא אוהב אותך. אבל רגע, אומר האדמו"ר מקומרנה, הוא לא יכול, אין לו יכולת להגיע אליך. אין לו יכולת לבטא את הרגש הזה אליך. איך אתה יודע שהוא חבר שלך? הוא אומר, הקודש קודשים, האדמו"ר מקומרנה, אם הוא רוצה בטובתך. אם הוא יעשה הכל מתוך רצון לעזור לך. עכשיו אני יודע שיוסי צריך עזרה, אני לא יכול לעזור לו, אבל אני רוצה לעזור לו ואני אעשה הכל לעזור לו. אומר, זה חבר. ויש עוד דרגה! יש עוד דרגה חברית. זו דרגת הדרגות. איך בוחרים חבר? כולנו רוצים חבר נאמן, לא להיפגע. אז דווקא במילה יחדיו בוחרים את החבר. אני עכשיו רוצה לבחור חבר. איך אני בוחר חבר? טוב, ראיתי בו את כל מה שאמרתי, וואלה, בשמחה, איך אני בוחר עוד דבר כדי לחזק את זה שהוא יהיה חבר שלי? תראה
מי כבר לא חובר אליו והוא עדיין חבר שלו. בשפה שלנו, תבחן מי נפרד ועדיין ביחד. מי חווה פרידה ועדיין יחדיו. מי עשה פרד ועדיין הוא זוג. שותפים? נפרדים? קורה? המון, לא מעט. תראה איך הם נפרדו. אם נפרדו ונשארו חברים, דע לך, זה שנשאר חבר של השני, ייקח אותו לחבר שלך. כי הוא יודע להיפרד, ומי שיודע להיפרד, יודע גם לחזור. מי שיודע פרד, יודע גם ביחד. אברהם אבינו היה כזה. מה אמר? תיפרדנה מעליי. איפה אתה תלך? אני קצת שני. אבל תדע לך, אני לא נפרד ממך כי אני לא אוהב אותך. אני נפרד ממך כי אני לא יכול להיות איתך. לא מסתדרים. אני ואתה לא מסתדרים. אתה תלך ימין, אני אלך שמאל, אתה תלך צפון, אני אלך דרום, תלך מזרח, אני ואתה לא מסתדרים, לא. אחיין, אהוב, אהוב, לא מסתדרים. אני אוהב אותך, לא מסתדרים, אני ואתה. אי אפשר, אתה לא מבין שאצלנו זה הפרד ומשול. אני לא יכול איתך ביחד. לא מסוגל יותר. אני. אבל ביום שתזדקק, אני אהיה שם בשבילך. אני לא אלך לך, לך. אני אשמור עליך, אני אציל אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, אברהם היה כזה. לכן יכל להחזיר בתשובה שתי דורות שלמים. יצחק? מי היה אח שלו? מי היה? ישמעאל? יצחק מה, נפרד מישמעאל? אברהם, שרה, אמרה לו מה זה, אם הוא ימשיך להיות פה, אתה תראה שיש שתיהם עבודים. שחרר את הילד הזה, שחרר אותו, שחרר אותו. אבל יצחק, המדרש אומר, השאיר טעם טוב לישמעאל בפרידה. לכן ישמעאל לסוף, מה קרה לו? חזר בתשובה. עשיו ויעקב. שיעקב פגש את עשיו, אחרי שהוא ידע שזה רשע. אנחנו היינו ביחד בבטן אחת. הוא כיבד את עשיו? הוא קרא לו בשמות חיבה ואהבה? או שהוא לכלך עליו? מה אתם יודעים? חיבד אותו. קרא לו בשמות. קרא לו בשמות חיבה. חיבד אותו. נתן לו את הלב. נתן לו אהבה. חיבוק. זה היה אבות שלנו. יוסף, למה נחשב צדיק מכולם? למה יוסף הצדיק, הוא זכה למה שלא זכה אף אחד כמעט בתורה? כי יוסף, גם שהאחים שלו זרקו אותו ונפרדו ממנו, הוא תמיד נשאר לדאוג להם. יש אחד פה לא היה רוצה חבר כמו יוסף הצדיק? אתה רואה, אני רואה לפעמים, לצערי, אני רואה את זה הרבה בתקופה של הקורונה, לא הרבה זוגות נפרדים. אתה יודע, באמונה, ליאור, באמונה, אדם מקבל מכה ביד, הוא לא צריך לחייך מהמכה. אישה יקפר, אתה מקבל מכה ביד, אתה לא צריך לטמבה להגיד, איזה כיף המכה. לא, זה מפגר, זה שער מנשה, או דחוף שלוותה עם הרבה כדורים ואשפוז יומיומי. אין מה לעשות, זה אדם מקבל מכה, לא יכול להגיד איזה כיף המכה. לא, המכה לא כיפית. יכול לבכות, יכול להצטער, יכול להגיד אני סובל, אני מתייסר מהמכה. המכה כואבת, אבל צריך להגיד שהמכה מת השם. אדם, אתה רואה כמה אנשים בתקופה הזאת נפרדים. לצערי שותפים מתפרקים בעקבות העסקים שלא עובדים. זוגות מתגרשים, הבינו שהוא לא יכול לחיות את החמש דקות לרצוף. הוא אומר עד עכשיו, אני עבדתי, את עבדת, תן לנו את החיים שלנו בקושי נפגשנו, חיינו. היום אני תקוע איתך, יש לנו סגר שבוע ביחד. כמות הרציחות, כמות האלימות במשפחה, גוברת. דווקא בתקופה הזאת, אתה יכול לדעת את מי אני בוחר חבר. לא את זה שהוא ביחד, את זה שנפרד אבל עדיין ביחד. את זה שאתה היית שותף איתו, ואחרי השותפות שואלים אותך מה היה בינך לבין השותף? לא הסתדרנו, קשה איתו. הוא איש קשה, אופי קשה, אני והוא לא אותו אופי. לא מסתדרים? מה, מחקת אותו? לא, חס שלום. אם הוא יצטרך אותי, אני ראשון להתייצב שם. אני כל החיים אדאג לו. אם עכשיו יבקש ממני עזרה, אני אהיה שם בשבילו. אומרים רבותינו, זה חבר שלך. קח אותו חבר. למה? כי אם הוא חבר שלך, והוא טוב לך, והוא יבכה איתך, והוא יצחק איתך, והוא ישמח בשבילך, והוא יבכה בשבילך, והוא... הכל יהיה איתך, יכול להיות יבוא יום שתיפרדו. אם הוא לא כזה,
שהוא יודע להיפרד, ביום שתיפרדו, הוא יגמור אותך. הוא ילכלך עליך. הוא ירוס את השם שלך. הוא ישפוך אותך. הוא ידפוק לך את כל החיים שלך. כי הוא לא היה באמת חבר שלך. כי חברות נמדדת בזמן שנפרדים. האם עדיין נשארים זוג ולא פרד? אני מכיר אח, שעושה למען אח שלו הכל. לא אמור לעשות למענו יותר. עושה בשבילו הכל. נותן לו ונותן לו ואח שלו עוקץ אותו ועוקץ אותו ורומס אותו וגומר אותו ומנצל אותו. ועושה לו רק רע, רק עושה לו טוב. ותשאל את האח הזה שנעקץ ונרמס. מה אתה לאח שלך? מה זה אח שלי, מה אני אעשה? שיהיה בריא, אני לא... זה אחד כזה, תחטוף אותו להיות חבר שלך, וזכית שהוא גם אבא שלך. דם, הוא לא יודע להגיד רע. הוא אומר לך, תשמע, נכון, זה אחי, עשה מה שעשה, אבל בסדר, מה אני אעשה? זה אח שלי, מה אני אעשה? לא מדבר עליו, אז זה מה אני אעשה? שותפים, אני רואה אתם נפרדים, יוסף, שותפים נפרדים. אבל מה, אומר לי, שמע, נכון, לא הסתדרנו, הוא יופי קשה, זה, הוא ואני לא מסתדרים דקה ביחד, אבל הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם טוב, הוא ישנם, הוא לא קמצן, הוא לא עוזר, לא מסתדרים. והוא יצטרך לזה מחר, תעזור לו, מה זה יעזור לו? אני אתן לו את הלב שלי. פשוט ביחד לא הולך. לחוד עדיף, ואם הוא יצטרך אותי, אני שם בשבילו. תחטוף אותו. שמעלת האחדות תמיד מנצחת. וזה חגי ישראל, וזה הכנה לפורים, שיתאחדו ישראל, והפכו את הפור, הפכו את הגורל. אתה רוצה שהגורל יתהפך? אתה רוצה לנצח את הנגע, את המחלה? תאחד את ארבעת המינים. קח את האחד שאין לו כלום, את האחד שיש לו זה, את האחד שיש לו זה, ואת האחד שיש לו הכל, ותאחד אותם. והסוכה הזאת תציל אותך. והחג הזה יציל אותך. תאחד אותם. אתה רוצה לנצל? אתה רואה שאתה נשארת לבד, אתה רוצה לנצל? תתאחד עם הקדוש ברוך הוא. תכוון לקדוש ברוך הוא. תכוון. אבא, אני נלחם נגד כל המתייוונים. נגד כל הסכנה לביתנו. נגד כל גויים לביתנו, גויים ביתנו. כל אני נלחם בהם. אני מתאחד איתך. אני לא אתן שיפגעו בך, אבא. בך לא יפגעו. תתאחד. אומר הקדוש ברוך הוא, תתאחד איתי? דוד התאחד איתי, והציל דוד המלך 100 בחורים שנפטרו כל יום, בזכות שתיקן 100 ברכות. אמר, אנחנו הפסקנו לברך, אנחנו לא מתאחדים עם השם, אנחנו שוכחים ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, אנחנו שוכחנו את מה שחשוב לברך. תברכו, תתאחדו בברכה, אומר הארי הקדוש בשאר הכוונות. שאדם מברך על המאכל ברכה ראשונה ואחרונה, הוא מתאחד עם קודשא בריך הוא. שאני בא לך הביתה ליאור, ואני אוכל אצלך בבית, אני מתאחד איתך. אני אומר לך ליאור, תודה על האוכל. אני מתאחד איתך, אני הופך איתך לאחד. למה? אני יודע להודות לך. אני יודע שאתה הבאת לי את זה. אתה יודע שיש לך בן אדם מולך שהוא מעריך את מה ששמת לו בשולחן. זה התאחדות. אני אומר לכם את זה, תראו, זה לא איזה המצאה, זה מי שיכול לחלוק על מחר, שיחלוק עד מחר. אין, רבותיי. אם יש מחלוקת, יש חלקים מתים. מחלוקת הורגת, לא יעזור. מחלוקות הורגות. אחדות מחיה מנצחת. אפילו בן אדם. בן אדם, בשביל להביא המשך לעולם, צריך להתאחד. יכול להכות, אם לא יתאחד איתה, הוא לא יביא את הילדים. אם לא יהיו ביחד אין ילדים, איך יהיה ילדים? צריך התאחדות. לא, אני בחלק שלי, בחלק שלך, אני בחדר שלי, בחדר שלך. יהיו ילדים, יצוקו, אולי קופיקו בספארי תביא, איזה... מתי יש המשך? יש אחדות, אני מתאחד איתה. וזה בעצם עם ישראל, שמתאחדים תקווה רואים. באחדות חיים רואים, חיים זכו, זוכים בחיים. אני אומר תמיד, תראה מה זה. תראה מה זה, שנים יש התפלגויות בכל המגזרים. חילונים יש התפלגויות. אפילו אצל השמאלנים, יש התפלגויות. אצל הימינים יש התפלגויות. אצל דתיים, לאומים יש התפלגויות. חרדים יש התפלגויות. בכל מקום אתה רואה פילוג. מי ניצח פעם, רבי יוסף, אתה כבר נער, ראיתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב. פעם ראית התפלגות שמועילה? הנה בוא, אתה רוצה דוגמה חיה, כפרה עליך, ליאור? תראה, דוגמה חיה, רבי אברהם, דוגמה חיה. שלושה רמטכ"לים,
ורשע אחד קטן. היו במפלגה אחת, הביאו 30 ולא יודע כמה מנדטים. 35. ליאור כפר עליו, עוקב אחרי הסטטיסטיקות. שים לב, הם התפרקו. רמטכ"ל אחד פרש, רמטכ"ל שני התפרק, פרש כבר לפני שהתפרק לגמרי. רמטכ"ל שלישי לא עובר את אחוז החסימה, והוא הראשון, לגמדון, הלאה, דוגמן, צנרת, הוא, יש לו 15-16, איפה עוד 20? הלכו. למה? שאתה מתפרק, אתה מתפרק. שאתה נפרד, אתה נשאר פחות. הנה הציונות הדתית. אני תמיד אומר את זה. יש שם אנשים מיוחדים. מיוחדים, מה שאתה תגיד. זה אנשים, יש ביניהם יותר חרדים מחרדים. אני אומר לכם את זה. אני מכיר אותם אישית, אני לומד איתם חברותא, יש לי חברותא משלהם. אני אומר לך, אני נפגש איתם. אני אומר לך, זה אנשים, הכיפות הסרוגות. אנשים מיוחדים. יש לנו אחד, פה ממור יהודה, דוד כהן. איזה איש מיוחד. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, לא הייתה קורונה? רק נשיקות וחיבוקים האיש הזה. זה מיוחד האיש הזה, איש מיוחד. יש ביניהם מדהימים, אנשים מיוחדים מאוד. יש להם אהבת ישראל, אהבת ארץ הקודש, אהבת עם ישראל, אהבת התורה. יש להם אהבה גדולה, הם אנשים מיוחדים. ואני אומר, תסתכל. אם הם מאחדים את כל הציונות הדתית, הם מרוויחים בגדול. תחשוב שעכשיו לא היה איחוד בין סמוטריץ' לאיתמר בן גביר. היו רצים בנפרד, זה היה מקבל 2.5-3, זה היה מקבל 1.5-2 או 3. שתיהם ביחד, לא, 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 לא נכנסים. נותנים את המתנה לאביגדור דוברמן. או למישהו אחר. מה קרה? סוף סוף השתבח שמו לעד אחרי 3 מערכות בחירות, קיבלו שכל, הורידו קצת מהאגו, קצת הרבה כנראה, והתאחדו. סמוטריץ' התאחד עם בן גביר. בן גביר זה אחד האנשים הכי אוהבי ישראל שאני פגשתי פעם בחיי. הוא קשור לאנשים הפנאטים, משתבח שמו לעד, שנשארו, הכי אוהבי ישראל. דוקטור מיכאל בן ארי, אוהב ישראל גדול, והרב ברוך מרזל, איש אהוב שלי וגם אוהב ישראל גדול. שהם קשורים לבנצי גופשטיין, לארגון להבה, שמוציא נערות יהודיות מכפרים. אלה נקראים פנאטים במדינה, אתה מבין? אלה שמוציאים ילדה יהודיה מכפר ערבי שאוכלת מכות 24 שעות, אלה נקראים פנאטים, סורגים להם את הערוצים ואת כל ה... הם נקראים פנאטים וקיצוניים. אבל אלה שצורכים על יהודים, אלה ששונאים את התורה וזורקים תפילין, אלה שמבזים כל סימן יהודי, לא פנאטים במדינה הזאת. ותראה, הנה התאחדו, רבי יוסף התאחדו. אני מאמין באמונה שלמה שהם יביאו אותה, הם ייכנסו לכנסת. תראה לך שהם היו בנפרד, כל אחד בצד שלו, לא נכנסים. ביחד ייכנסו. למה? כי ביחד זה הולך. אתה מתאחד בנועם, סמוטריץ', בן גביר, אז במקום ששלושתכם לא תהיו בפנים, עכשיו אתם תהיו בפנים, בזכות מה? איחוד. זה איחוד לאומי אמיתי. איפה שתראה פירוד, תראה התפרקות. איפה שתראה ביחד, תראה בנייה. תמיד הביחד משתלם. לא, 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 תקשיבו, בכל מקום. בכל מקום, אם אתה נפרד, אתה תתפרק. אם אתה ביחד, אתה תיבנה. זהו. זה. לכל החיים קחו את זה. הנה, כחול לבן. לא נשאר מהם לא כחול ולא לבן. שחור. התפרקו. התפרקו. תראה, הערבים. ערבים. היה להם 15, 16, 14, אני לא זוכר כמה מנדטים. זה אמר אני, ביבי, ביבי, דע לך ביבי, זה המומחה לפירוק אנשים. דע לך, זה, רבי יוסף, הגאון, תקשיב, יש לו גאון, לפרק אנשים. מה אמר לבני גנץ? בוא נעשה רוטציה. הוריד אותו מ-35 ל-3. תקשיב, זה לא, זה תורה, ביבי הזה גנץ, תקשיב, זה גאונות. אתה לוקח בן אדם שהוא יותר ממך במנדטים, ואתה הופך אותו לכלום בפעם הבאה שלך. זה גאונות. ביבי רואה שיש לו איום, הוא הולך לפרק אותו. על בעיה מפרק ככה את הקורה הטובה. גאונות. זה גאונות. זה גאונות.
כל מקום שתראה פירוד, תראה התפרקות. איך אמר יאיר לפיד, הבן של טומי לי? הוא אמר, את הארבע האלה אי אפשר לפרק. בימים יפים יותר. את הארבע האלה אי אפשר לפרק, אנחנו יחד לנצח ננצח. יחד הלך להם טוב. עכשיו ארבע האלה כולם בנפרד. עופר שלח, התפרק, פורק. זה כל מקום, ליאו. אתה נפרד? אתה מתפרק. כן, ניצחנו. חולדאי? לא, בסדר, לא, הוא חזר לאכול כלבים, לא? פרש, הוא החליט לרם... 13 מיליון וחזר לרם. כן, שתבר, הוא החליט, איזה משפיל גאים הקדוש ברוך הוא. חולדה חזר לאכול כלבים, הוא אמר שזה טעים, הוא אמר שזה טעים. ככה זה התורה שלנו, אחדות. צריך להתאחד. כל, אני אומר בכל ארגון, שאתה רוצה להצליח אחדות, לא תהיה אחדות, לא תהיה הצלחה. כל מפעל בעולם שתפתח, אם לא יהיו מאוחדים, תראה, תראה ביתר שלהם, עולים למשחק, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. למה? בין ניצחו בין נפסידו. ההתחלה של לרצות לנצח זה להיות ביחד. לכן, יש בספר של הרב וולבה, עלי שור חלק א', בערך, ממש ראשון, לימוד גמרא. הוא מביא שם דברים יפים מאוד. ורבנו בכי מביא עליו שיש דברים בחיים שאי אפשר לעשות לבד. כי לפעמים אתה לבד עושה ואתה קצת לא מרגיש טוב, ואם לא יהיה אותך לא יהיה כלום. למשל, בשפה שלנו לא דומה משחק טניס למשחק כדורגל. טניס, אם נפצעתי ואני לא מגיע, אז אין משחק. בכדורגל, אם אחד נפצע או חסר, או אחד פתאום כרטיס אדום וחסר, אז פחות שחקן עדיין יש משחק. זה הכוח באחדות. הכוח באחדות שיש ביחד, אז יש עם מה לצאת לקרב. אבל שאתה לבד, אתה פרוד, קשה כי אתה לבד. לכן כתוב, לא טוב להיות האדם לבדו. תמיד טוב שיהיה לך מישהו איתך. אבל את מי בוחרים? את מי שגם אם הוא נפרד, הוא עדיין ביחד. יש לי בחור שאני מכיר אותו, עבר גירושים לא קלים. אבל הוא אומר, אני הולך לעבוד, וכל מה שאני מביא זה קודם כל לאישה ולילדים. קודם כל לי, אמא של הילדים שלי, נכון, היה לי קשה איתה. היה לי לא קל איתה, סבלתי. לא היה לי פשוט איתה. אבל הוא אומר, כל שקל שאני מביא, זה קודם כל, אי והילדים. מה, אבל מה, לא שום דבר, מה, שום דבר, אין כמוה. מלאך, רק לי הייתה מלאך הבלה. למה אתה, מה, ואתה ככה, אתה עדיין, מה זה עדיין? מה, הלוואי יהיה לה טוב בכם, הלוואי יהיה לה גבר שיעשה אותה מאושר. הלוואי שיהיה לה טוב. מה, אתה לא מאחל הרע? חס ושלום, מה זה מאחל הרע? מאחל הרע זה מאחל הילדים שלי, רע, חס ושלום. אחד כדי, אתה רואה שותפים נפרדים, זה מלכלך על זה, הוא גנב, הוא זה, הוא זה, ואני מכיר אותו והוא היה, וזה כזה, חזר מנו, חזר מנו! תראה, עכשיו גבר נפרד מאשתו, בוא נספר לך מי, בוא נספר לך מה היא אוהבת, מה היא זה, בוא נספר לך בחדר, בוא נספר לך מלכלך עליה, בוא נראה לך סרטונים, בוא נראה לך דברים, בוא אני אגיד לך, בוא אני אגיד, זאת אימא, משחיר אותה. חזר מנו. חבר שלך יכול להגיד לך, שמע, קשה איתה. לא מסתדר איתה. אני לא... שמעתי הרבה דברים כאלה, אני לא יכול. אני... בוא נספר לך דברים שתבין למה אני לא יכול, אבל אחרי הכל, דע לך שהיא אישה טובה. זה פשוט לא יכול ביה. אחד כזה, אתה רואה אותו, שעם כל הקושי, הוא מספר לך קושי, הוא לא משחיר את הצד השני. איך, הבן אדם טוב, אין. לקנות בהרבה דברים שהיא. מלאך, אבל לא בשבילי. אני... היא התמונה הכי יפה בעולם, אבל אין לי איפה לשים אותה. אתה יודע, אתה רואה בן אדם עבד אצל מישהו. מה, איך הוא שם? היה זבל, גנב, נוכל. איזה טיפש, אתה לוקח אותו לעבוד אצלך. מחר יכול להיות שגם אתם תיפרדו. כנראה שתיפרדו. אתה יודע מה הוא יגיד עליך? תהיה הכי ישר, אתה יודע מה יגיד עליך? מה שהוא אמר על הקודם. גנב, נוכל.
ככה, ליאור, זה. ליאור, זה החיים. ככה בוחנים אנשים. איך הוא נפרד? יחדיו! למה יחדיו נאמר? תראה איך הוא נפרד. יתרו הצליח להחזיר גויים בתשובה. היה כהן מדיין. כהן מדיין יש עליו עשרת הדיברות, קראנו השבת. עשרת הדיברות. כהן מדיין מחזיר בתשובה את הגויים. חוזר בתשובה ומחזיר בתשובה. למה קיבלו ממנו? כי גם שהוא נפרד מהם, נפרד מהם יפה. אמר להם, אני גיליתי את האלוהים. וישמע יתרו. אני שמעתי את כל השם, אני יודע כמה הוא גדול. אין כמו השם בעולם. והחדיר בגויים, במדיינים, החדיר בהם את כוח התשובה. קיבלו ממנו. המדרש אומר, קיבלו מיתרו. למה? כי שהוא נפרד מהם והלך להיות העם הנבחר, חלק מהעם הנבחר, הוא נפרד מהם יפה. כל העניין של התורה שלנו זה אחדות. אם לא אחדות, למות. אם לא אחדות... אם אין חברותה, ניתותה. אם אין לך מי שילמד איתך ואיתך ואותך ויהיה איתך, אתה יכול למות לבד. לבד זה לא טוב. לא טוב להיות האדם לבדו. כל החגים, תזכרו את זה, כל החגים בישראל, זה שהתאחדנו. יש עם אחד, מפוזר, מפוזר זה מפוזר. זה ימין, זה שמאל, זה. מפוזרים. אפילו השמאל, תראה איזה טמבלי. השם הכניס בהם את הטמבליות. אם היה מתאחד, שלח, לפיד, גנץ, אלה נשארים ביחד, מביאים את אור שוכל כלבים, חולדה, ועוד שמאלני, ועוד שמאלני, ועוד... אפילו לוקחים את הערבים איתם, גם ככה הם הערבים אלה. לוקחים את הערבים איתם, ועוד זה, ועוד זה, ומתאחדים, מתאחדים, מתאחדים כבר לפני האחדות, מתאחדים, ולוקחים גם את ה... איך הוא אומר, אם אתה ככה, אל תבחר בי. כאילו, איך הוא אומר זה, איך קוראים לו, זה גדעון. הוא אומר, אם אתה מתכוון שביבי וזה, בי, אל תבחר בי. וזה כאילו, כן, זה. אז מתאחדים, באחדות שלהם, היו מנצחים. רק למזלנו, הכניס בהם הקדוש ברוך הוא, שיהיו נפרדים. הרי, שתי דורות, איזה בעייתים היו? דור המבול, ודור הפלגה. בדור המבול, נחרב כל העולם. לא היה אפילו טיפת רחמים, היה רק דין. למה? היו שונאים אחד את השני, היו גזל וחמאס וניוף. בדור הפלגה זה יותר גרוע. במי הם נלחמו? מה עשו? בנו בניינים. מה עשו? גוג, מגוג, הגיגית. מה הם עשו? רצו להגיע לגג, לריב עם השם. רצו לריב עם הקדוש ברוך הוא. רצו להגיע לגג, יוסף. הם נהנשו כמו בדור המבול או לא? אילן, נהנשו כמו בדור המבול? תלמיד חכם, אילן. מוציא שבת רבנו, תם. זה... בנצ'וק, גבר עליך, לא, תגיד לי, בדור הפלגה. נהנשו כמו, לא, למה? אומר הקדוש... למרות שנלחמו בהשם, למרות שרצו לריב עם השם, למרות שרצו לתפוס את השם, למרות שרצו לפרק את השם כביכול, היו מאוחדים ברצון שלהם. על זה שהיו מאוחדים לא ננשו כמו בדור המבול. שמעת? אישה, שמעת? אתה הולך ללחם במלך מלכי המלכים. הקדוש ברוך הוא. שזה המלחמה הכי קשה בעולם לצאת אליה, אתה מפסיד. אבל אומר השם, אני לא יעניש אתכם כמו בדור המבול. למה? כי אתם התאחדתם נגדי. כאילו, עשיתם אחדות, לא משנה, עשיתם אחדות. אחדות מנצחת. אי אפשר לנצח אותי, אומר השם. אבל עצם שאתם מאוחדים, לא תענשו כמו בדור המבול, שהיו מופרדים. כמה, אתה מבין? שיעורים שלמים רק על אחדות. מה, אתה ועד עולם אפשר? כמה אחדות היא חשובה. יוסף, אתה מסכים עם זה? אחדות?
תראה במלחמות, שיש מלחמה כולם מאוחדים. אמת, אמת, אמת. גם אם טעינו במשהו, צריך לבקש סליחה. גם אם נפרדנו, צריך לדעת להישאר ביחד. גם אם לחוד, ביחד. לא הולך לך אחד על השני, הייתם שותפים, למה הולך לך אחד על השני? למה להגיד הוא גנב, הוא נועף, הוא אוהב נשים, הוא הולך עם נשואות? למה אתה עושה את זה? אחד כמוך צריך להתרחק ממך, אתה מסוכן. אתה מלך לך לשותף שלך, נפגעת ממנו, סתדר איתו. אתה רוצה להזיר אותי מחר ממנו בשותפות? יש מצווה להזיר, אבל קצת שכל. אתה הולך מפיץ בכל העולם, זה גנב, רמאי, שקרן, אתה מביא מה? אתה מביא לעצמך מכה. אתה הרסת לו את החיים שלו, בפה שלך, הרסת לו את הילדים שלו, הרסת לו את הפרנסה שלו, ובסופו של דבר אתה גם תהרוס לעצמך. כי הפה שלך יקבור את הילדים שלך, מה חשבת? ילדים פה נקברים כמו פיצוחים. הורים פה נשארים פה כל יום, כל יום חדש יתומים. למה? הפה שלנו, הרוע, הפירוד הזה. אפשר לגמור עם שלם ככה. זה מה שגילו הגויים, הגגיים, הגגיגיגית האלה. מה הם גילו? מה חשברוש? מה הם כולם הבינו? איך קומרים את ישראל? פשוט, פורים. יש עם אחד שהוא מפורד ומפוזר, והם לא ביחד, והם לא אוהבים אחד את השני, והם פרודים, והם פזורים, והם מחולקים, והם חולקים, והם טובים אחד את השני. ככה מטביעים אותם. באו חכמים, מה אמרו? בואו נאחד אותם. בואו נשב ביחד בתענית עם שק ואפר, בואו נשב ונתאחד ונתפלל ונהיה איש אחד בלב אחד, ואתם תראו שהקדוש ברוך הוא יהפוך את קערה על פיה. וזה שרצה לתלות, תתעלה. איך? אחדות. יש יום שלנו. מה שאני גאה בארגון הזה, בנצ'וק, שאתה מהראשים שלו ומהראשים החשובים שלו, שאתה יודע שפה יש אחדות. ואם אין פה אחדות, לא יהיה פה אף אחד, לא יהיה פה שום דבר. זה שומע שיש בעיה, מתקשר לזה. זה שומע שיש בעיה, מתקשר לזה. זה שומע שאין לו מזרונים, הולך מביא לו מזרונים. זה שומע שאין לו מה לאכול, קונה מהר לאכול. זה שומע שהוא קשה לו, ישר בא אליו. זה שומע שהוא מצב קשה, ישר מצלצל אליו, נוסע אליו עד הבית. זה שומע שזה ככה, ישר בא. זה שומע... זה הגאווה שלי, הגאווה שאני מרשה לעצמי להתגאות, זה הארגון הזה, שכולם פה ביחד. יש פה ילדים בארגון ש... אני רוצה להגיד משהו, אני פשוט מתבייש. האחדות הזאת מצילה פה אנשים. הארגון הזה, אני אומר, יש בתי חולים, יש אמבולנסים. הארגון הזה זה אמבולנס אחד שנוסע בכל הארץ כל יום להציל את האנשים, לשלוח אותם לדוקטורים הנכונים ולהחזיר אותם הביתה. אני חייב להגיד לכם משהו. אני ככה מרגיש פה חופשי באווירה של הבית של משפחת שמאי האהובה שלי. אני יוצא יום חמישי לפני שבוע מגבעת יערים, משהו, גבעת יערים. ממקום של, שלא תאמינו, דיברתי שם על הרב וולבה ואמרו לי שהרב וולבה הוא יסד את המקום הזה. זה מקום שנקרא דרכי שלום. נערים, בחורים, ילדים טובים, בגילאים צעירים, 15, 16, 17, 18, 19, שככה קצת מבולבלים, אבל הם ממש לא... השארנו להם את הבלבול. ממש ילדים התאהבתי בהם. התאהבתי בהם. ממש מתוקים כל אחד. יש את התורך. בא לך לחבק אותו, נשק אותו. אני יוצא מאותו שיעור וקבל הודעה מרגשת. כנראה שבזמן של השיעור, שאני הייתי שם, היה שיעור אחר שעלה באותו יום. וכותב לי איזה בחור, הודעה מרגשת, והוא כותב לי בהודעה שאני אח הקטן מכל האחים, ואבא שלי מבוגר בשנים, והוא אחד שעובד הרבה עבודות כדי לפרנס, והודעה שבכיתי ממנה, פשוט בכיתי ממנה, והוא כותב לי שהוא אוהב אותי מאוד, והוא מתגעגע אליי, ואני כמו כזה, כמו אבא בשבילו, והוא מודה שבזכות השיעורים יש לו יותר כיבוד הורים. והוא מבין את אבא, שאבא מבוגר, והוא אח הקטן, והוא קצת פחות מקבל יחס, כי אבא עובד, אבל הוא יעשה בשביל אבא הכל, ובשביל אמא הכל. ומילים שפשוט, בנצ'וק,
אמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, גם אם אי פעם היה לי קשה, ואמרתי אולי קצת נעצור, אולי קצת... אני אומר, בשביל זה שווה לצאת כל יום מהבית. בשביל הודעה של ילד שאומר, אני למען ההורים שלי אעשה הכל. זה הכל בזכות השיעורים של הרב. וזה הכל בזכות הרב. זה הכל בזכות השיעורים, בזכות הארגון. שארגון... שנת... אני מבין היום שאבא ואמא רק אף זכות ואהבה ו... ותודה שיש אותך, והתגעגעתי לך, רב, לבבות, ו... ואני קורא דבר כזה, ואני אומר, בואי, יש לי שעה וחצי, נסיע עכשיו חזור. אבל שעה וחצי עם כוח. אני אוהב אותך. חיים שלי. אני אוהב אותך, אהבה גדולה. תתת לי לבכות, שתדע. יש לך כבוד. יש לך מוסר, יש לך לב גדול, רבי אהרון. אתה כמו ילד שלי. אני יודע כמה אתה אוהב אותי, ויודע שאני אוהב אותך יותר. וכמוך יש הרבה אנשים שאני לא יודע, וגם שאני יודע. אבל יודע שבזכות אנשים כמוך שכותבים לי ותומכים בי ואוהבים את הארגון הזה, עד 120, עד נשימתי האחרונה, אנחנו נהיה כאן. כי אנחנו מאוחדים. כי אנחנו למדים אחד את השני. ואתה לא יודע כמה אני אוהב אותך, אבא גדולה. אתה לא יודע כמה ההודעה שלך ריגשה אותי. לפעמים מספר דברים בשיעורים, ואני לא יכול להגיד מי זה. אבל פה, הכל היה כל כך טוב שכתבת, כל כך ריגשת, כל כך הסברת, כל כך... שעכשיו אני מבין שבמשך כמה שנים שאני מחבק אותך אחרי השיעורים, אני מבין כמה החיבוק הזה הוא יותר חשוב מכל השיעורים שלי. יש לי שאני אוהב אותך, אבא גדולה. אהוב שלי. זה אנחנו חביש, זה מה שאנחנו עושים יום יום. מה, כן, הוא כפר העלם. אני יכול להעלם. אין את האהבה שלי, רעון, יוניאן. אני אוהב אותך אהבה גדולה, מה אתה רוצה? תראה, השיעור הזה לא בלייב. אם תרצה נוריד את זה מעריכה, אין בעיה. כפר העלם. זה העשייה היומיומית. אנשים יודע, אני אומר להם, תראו, אני בניתי בית, אבל אמנם הילדים שלי שם, אני לא מאיפה בית, אני שבת וחג שם, זהו, אני אין את הבית, הבית שלי זה אוטו. שתבח שם הולד. אבל ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם. אנחנו נעשה על אפם וחמתם של השמאל ושל אלה שמתוכנו, שרוצים להכשיל ומקנים בנו, ומדברים ומברברים ו... אנחנו כאן. אנחנו כאן לאחד, להתאחד, ולעשות טוב לכל אחד אחר שעומד מולנו. זה המטרה. זה השיעור שלנו, להתאחד, אחדות. וגם אם נפרדנו, אנחנו יודעים את האמת, לא לכלך. כי אם אני יודע שמישהו נפרד ממישהו ולכלך עליו, הוא לא יהיה איתי, כי גם עליו ילכלך. אני אעשה את האמת, רבי יוסף, אמת או לא? אדם זאב לבן אדם, ראינו מקודם זאב, השם ירחם, מה זה השואל הוא זאב, מה זה יניהו? עוד כפר, עליך, עליהו. זה יתן, זאב. זה איך אמר רבי אברהם, זה יש לו, זה כן, זה מהמאזן של הכלב, זה יש לו כלבת. כולם פה, כולם פה. כולנו כאחד, כולם, רבי ישי, רבי אורי, רבי ליאו, רבי אילן, רבי אברהם, אח של בן, רבי אהרון, רבי יוסף, רבי בן שמעיה, האמא, האחות, הצדקת שציירת ציורים משתבח שמו לעד, הילדים המתוקים שברוך השם יצאו. משפחת שמעיה, אני מודה לכם על השיעור הזה. באמת התרגשתי מהשיעור, הרגשתי חופשי באמת בבית, ואני רוצה להודות פה מפה לכל תומכי הארגון שלנו, לכל מסעי הארגון, לכל אלה שירצו להיות תמיד חלק מהארגון הזה, סיוע לארגונים, מי שרוצה להיות חלק, אז בעזרת השם מוזמן לצלצל ל-052-977-1033 כדי להמשיך לעשות את המהפכה הזאת, להמשיך להגדיל תורה בישראל, להמשיך, למרות השנה שעברנו, שעשינו פי כמה משש שנים קודמות, ובשנה הקרובה שלדעתי תהיה יותר קשה משנים קודמות והשנה שעברנו, אנחנו רוצים להמשיך לעשות, להמשיך להגדיל תורה ולהדיר, לזכות את הרבים, לעשות חסד, לעזור לעניים, לעשות כל מה שאפשר למען עם ישראל, לאחד ולגרום להם להיות צבעים ולא רעבים, רוחניים ולא רק גשמיים. לתת להם הכל מהכל. אני רוצה להודות למזמינת השיעור,
תורמת הארגון והשיעור, רחלי בתוניאשווילי, שהקדוש ברוך הוא יזכה את הילדה הצדיקה הזאת, להיכנס תחת החופה עוד השנה, עם אחד כמו מינימום רבי עקיבא, שבעזרת השם משאלות ליבה יגשמו לטובה, ושל כל הרווקים והרווקות בישראל, שיכנסו תחת החופה במהרה, בעזרת השם, בקרוב, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033 או 050-63-222-63 או 054-55-66-028. אני מודה לכם. תודה שבאתם. היה לי באמת שיעור מרגש. שיעור מיוחד. עוד נושא. עוד איזה משהו, במיוחד בתקופה שלנו. איך אמר לי הרב שלי? צריך להיות גם ענייני, גם מעניין וגם אקטואלי. כשאתה אקטואלי, אתה בעצם מעניין וענייני. אקטואלי. לשלב את התורה עם הזמן ועם הכל, והשתדלנו. פרשת השבוע, פורים שבא עלינו לטובה, מצב העולם עם הקורונה, ובכלל מה שקורה בעם עם העניות, והפירוד והמחלוקת, שבכלל השיעור הזה, נתאחד, נהיה מאוחדים, וביחד, נהיה כאיש אחד בלב אחד, לעולם ועד, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה, משפחת שמעיה, יוסף. אני אוהב אותך מאוד. איך היה השיעור? טוב, גם אם היה לא טוב, היית אומר לי טוב. אתה לא. אתה יודע כמה אני יוצא מחוזק מהשיעור. באמת? באמת, זה ממלא אותך. למרות כל הגיל והניסיון, וכל מה ששמעת כל החיים תורה. אני יודע, ומה, בכל זאת מה? אני לא חידשתי לך כלום היום. למה לא אם? יש כשיעורים שאתה יותר, איך אומרים, נכנס לך יותר ללב. אחוזה. אמא, איך היה השיעור? אמא, איך היה השיעור? אנחנו אוהבים אותך, קודם כל. מה, זה הדדי? מה? אמא, היית אומרת לי שלא היה פה עכשיו, היה פה בלגן. בן אומר לך, אמא תשמעים לא, זה הסוף. אמא תשמעים לא, אני עוזב את הבית. אמא תשמעי, חזר, אמא תשמעי. וואלה, בן כאן. לא, בן יש לו בעיה, בן משוגע. תודה, אמא, תודה. תודה. אמרו לי פעם, הייתי באיזו ישיבה, באיזו מקום, הייתי לבד עם הבחור. יש איזה בחור בשם אולי אבבוטבול. אנחנו נפגשים איתו הרבה, אז נפגשתי איתו, אז אמרתי, תגידי, תסמן לי מישהו ש... يعني, אם לא יעשו כאילו מה שאתה רוצה, הוא ינגח. אמרתי, בן שמעיה. אם תעשה מה... בן יכול לגמור לך... בן יכול להכניס לך לראש מה שאתה לא רוצה שיכנס לך לראש אף פעם. זה בן. מה זה חובר? שמעו, פעם, יש לי איש שאני אוהב בלוס אנג'לס. סגי. הוא אוהד מכבי תל אביב, והוא אמר לי פעם, אוהדי מכבי זה אנשים יותר משוגעים מאוהדי ביתר. היה לי קשה להאמין, עד שהכרתי את בן שמעיה. זה משוגע לכל הראש. קהל קדוש, באמת תודה שבאתם. אני אוהב את כולכם, באמת כולנו כאחד. איש אחד בלב אחד. זכינו, הארגון הזה זכה להיות אמונתך בלילות. בבוקר, אבל זה קל להאמין, שיש אור, שהכל זורח לי אור, קל להאמין. כן, הארגון כן, אבל הוא נקרא אמונתך בלילות, למה? כי הקושי זה להאמין ש... להאמין זה דווקא בקושי. להכניס באדם אמונה, אדם שיש לו עשיר, אז הוא מאמין. אדם שיש לו הכל, אז הכל בסדר, הכל זורח, הכל להגיד בבוקר חסדיך, אבא תודה, הכל זורח, הכל הולך, הכל פורח. מתי הקושי להגיד אמונתך בלילות, שקשה? וזה הארגון שלנו. להאמין בקושי. להאמין שקשה לי. אמונה וביטחון אמיתי זה בלילה. נצא מהפעלה לאורה בזכות השיעור הזה. אני אוהב אותך, קוש. נשים רואים אותך ליאור גניש, מר עולם. איזה מר עולם. כולך לב אחד. הלב שלך זה מר עולם, קוש. אוהב אותך. חבר את המצלמה, אילן. הוא בא לרקלוזאפ. ליאור, הוא בא לרקלוזאפ, ליאור. אבל דן, אל תראה את ליאור ככה. ליאור גם, מה זה, בשנייה דמעות כפרה עליו. מה זה, ליאור? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכה ישראל. ולפיכך רבנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.